רגליים על הקרקע, שכל בשמיים. אם בנשמתך יש מודיעין אלוף נשארת, ואת התרגל 360 אתה יצרת, זה סימן שאתה מדהים. ועל הכל מודיעין החלעים והעובדים שלמך כאן נפרדים. אם לסינגפורים נסעת להודיע של הדיוק שהם דורשים אף פעם לא נגיע, ואם בקזחסטן בכית שקלך את אחת, אבל לא הפסקת לחייך כשהצובים לקחו את הלחץ, זה סימן שאתה מדהים. ועל הכל מודים החברים והעובדים שלמך כאן נפרדים. ביחד עם ציונה דאגת למשמעת, עכשיו בישיבות בטלפון אסור לגעת, ואם לאופר בורשטיין גרמת להזיע, ואת יעקובוביץ' קצת הצלחת להרגיע, ומכל הלב מודים לדפנה ולילדים, ועדיין לא יודעים אם הפעם נפרדים. ונופי החלים חיים נהדרים עד 120 שתהיו מאושרים. ביחד עם ציונה דאגת למשמעת. תיקור על המיקרופון. תגיד לי עוד פעם, איך עושים את זה? עכשיו בישיבות בטלפון אסור לגעת. עכשיו בישיבות בטלפון. בטלפון אסור לגעת. עכשיו בישיבות בטלפון אסור לגעת. עכשיו בישיבות בטלפון אסור לגעת. נהייתי כמוך, נהייתי כמוך, נהייתי כמוך. עכשיו בישיבות בטלפון אסור לגעת. הגזמת, עכשיו הגזמת. אתה מדהים, ולך למודים, החברים והעובדים שלך מתקדמים. ארבע ו... סימן שאתה מדהים, ולך למודים, החברים והעובדים שלך נפרדים. זה לא מה שטוב ליוטיוב. מהווה